שלום אופן יקרים, כמה שאני אוהב את יום העצמאות, הגלים, הסירים, מטס של אוויר. אשתף אתכם ואספר שמאוד התאכזבתי שהשנה לא היה מטס בגלל הקורונה. ואז גליתי שיש מטס. מטס מיוחד לכבוד הצוותים הרפואיים שעובדים כל כך קשה כדי שכולנו נוכל להישאר בריאים ועצמאים. כל כך שמחתי. חבל שאני לא יכול להודות לטייסים ולהגיד להם חג שמח. אוי רגע, איזה שיחת וידאו. פרופסור גומציה יקר, אני שמח שאנחנו מעלים לך חיוך. הצוות האווירובטי מאחל לך ולכל עם ישראל בריאות וחג עצמאות שמח. וואו, הנה מגניב. אז עוקבים יקרים, חג עצמאות שמח לכולנו. עכשיו אני חייב להראות.